מתי סבא נולד? מי? סבא סבא שלך, מתי הוא נולד? אני חושב, הוא נולד בשנת 1989. הוא נולד ב-89? 1989. איך הוא 1989? בא לארץ, הוא היה בן 12. באיזה שנה? איזה שנה? 1988. לא נכון. איך 1988? כן. לא. אם הוא התחתן, אני מעריך. אני לא שאלתי, יש לי הרבה שאלות היום. הוא התחתן בשנת 1921 ואז נולדה פנינה. באיזה שנה נולדה פנינה? 21-22. איפה היא נולדה? היא נולדה כן, איפה היא נולדה פנינה? בצפת. בצפת. איך קראו לסבא שלך? יש לי סבא ואת אבא, סבא ואת אמא. אני כבר לא זוכר. הבנתי, והם נולדו... הם שניהם קבורים בזיכרון. אבא של אבא ואבא של אמא. שניהם בזיכרון קבורים. שניהם בזיכרון? כן. איך קוראים להם? סבתא של אמא שלי באה לארץ בשנת 1912 והיא נפטרה וקברו אותה בבית קברות כנרת. רצו לקבור אותה מעבר לירדן, אמרו לא, אסור מעבר לירדן, קברו אותה בכנרת. בית קברות כנרת צמוד לשפת הים. איך קראו לה? סבתא של אמא שלי. איך קראו לה? מדרה. מדרה? מדרה. היא סבתא של? אמא. בשנת 1912, תרע"ב. יש בזיכרון רחוב תרע"ב. למה הרבה מתושבי זיכרון היו באו לארץ באותה שנה. הם היו בחצר כנרת. וההורים שלי גם היו בירושלים, בכפר השילוח בירושלים. ההורים שלי. אחר כך באו ליבנה, לא אותנו קודם טוב, לא יודע. היום יש לי הרבה שאלות. איזה שאלות? מה? איזה שאלות יש לך? איזה שאלות? איזה שאלות? למה אבא שלי לא הלך לבית ספר? אם הוא בא בגיל 10-12 לארץ, למה הוא לא הלך לבית ספר? אבא שלי, אמא שלי לא יודעת לחתום בשמה, עכשיו באצבע ככה. כן. את לא מחפשת. ואתה גדלת ביבנאל? איפה? גדלת ביבנאל, נכון? איך היה ביבנאל? איך היה ביבנאל? בזמן האנגלים, לא כמו שהיום דואגים לילדים, אז לא דאגו לילדים, לא היה לנו מועדון ספורט, היינו משחקים בכביש, מלאות, גולות. ילדות קשה. ואחר כך מיבנאל הלכת לאן? מיבנאל לאן הלכת? מיבנאל לאן הלכת? נתניה. נתניה? למעברות? מעברות בנתניה? מעברות? איפה בנתניה? בחנות הבית שם, קנינו בזיכרון ותיקים. וזה הבית של עד היום? זה הבית בזמבה? זה הבית של בזמבה? זה מה שקנית? ברחוב זמבה? בוויטקין, קודם בוויטקין, אחר בזמבה. אבל למה דווקא נתניה? מיבנאל לנתניה? למה מיבנאל לנתניה? נתניה. למה שהיא הייתה, אמא שלי ביקשה, היא רצתה להיות קרוב לבן דוד שלה. בן דוד שלה זה אבא של רוחמה. רוחמה גרה בבנותיה. היא רצתה להיות קרוב לבן דוד שלה. קרא לו משפחה. היה לה אח בן יסין. אח של אמא שלי בן יסין נפטר. איך קראו לו? יהודה. יהודה.
יהודה מה? אבא של יעקב, והסבא של שי, זה בגיל שי. כן. יהודה מה? מה המשפחה של יהודה? מה המשפחה של יהודה? גם כן, אותו דבר. אבא שלי, אמא שלי בני דוד. אפגין? אבא שלי, אמא שלי בני דוד. ודודים. כן. זו ההיסטוריה שלהם. ואתה אחר כך הלכת, התגייסת לצבא? הייתי ב-48. הייתי בקיבוץ קקון. בקיבוץ קקון. אחר כך, קיבוץ קקון זה קיבוץ מעפיל? על יד המעפיל. ליד. ליד המעפיל, אוקיי. לא רק המעפיל. אחר כך היינו באיזה כפר על יד כפר חס. כפר שם סמירות על המצבים. אחר כך הייתי בירושלים, בשער הגיא. וזה בשער הגיא ירושלים. כן. אחר כך הייתי בהר טובים, חודש, שמירות. שומרים על הגבול. עד מלחמת 16 ימים, כבשו את העיר העתיקה, כבשו